אהלן חברים, מה שלומכם? כאן דניאל. היום אני בא להסביר לכם איך לעבוד יותר נכון עם AI. ולמה אני אומר את זה בביטחון? כי אני מניח שאחרי הסרטון הזה אתם תבינו למה. כמו שאתם רואים, יש מצד ימין שלי פה את ה-ChatGPT, ואני רוצה להסביר מה החסרונות שלו, מה טוב בו ומה פחות בו טוב. דרך אגב, גם אני משתמש ב-ChatGPT, אפילו אני משתמש בגרסה של $200. אבל גם פה יש חסרונות. מה החסרונות? אני אסביר. בצורך העניין אני עכשיו רוצה לדבר איתו על משהו אישי. משהו אישי וארוך, נקרא לזה טיפול פסיכולוגי. ואני אסביר כי זה אפילו טיפה אישי. אני מרגיש שמן, אני לוזר, לא מצליח להוריד במשקל, ואני לא יודע מה לעשות עם זה. עכשיו תסכימו אותי, דבר כזה זה סשן ארוך, כנראה שעכשיו הוא ייכנס איתי למצב של טיפול, זה יכול להיות אפילו שאנחנו נעשה את זה בקביעות, ודרך אגב עשיתי את זה, ואפילו יותר מזה, ירדתי במשקל. כי הוא באמת עזר לי, כמובן שזה לא היה הפרומפט הראשוני שכתבתי לו, אבל הוא באמת הצליח לעזור לי. אבל עם השלב שמתי לב שלאט לאט הוא לא כמו, לא שהוא לא כמו, שמתי לב שעם הזמן הוא לא מדבר כמו שהוא דיבר בהתחלה. הוא שינה טקטיקות, שינה אסטרטגיות. חשבתי שזה יהיה לטובה, אבל זה לא בגלל שזה לטובה, וזה לא בגלל שהוא הבין את מה שעשינו אז וזה לא עבד, כי מה שעשינו אז זה עבד. פשוט הוא לא תזונאי, ואני אסביר. AI אומנם יש לו את הידע שיש לתזונאי. זאת אומרת, כל מה שתזונאי ירצה לשאול אותו, אני מניח שיש לו את התשובה בשביל זה. אבל הוא לא עובד כמו תזונאי. כשאני עכשיו מתכתב עם תזונאי, יותר נכון פסיכולוג שהוא אפשר לדבר איתו כמו תזונאי, הוא רושם דברים והוא יודע מה נכון בשבילי ומה לא נכון בשבילי. ChatGPT גם רושם את הדברים, אבל שהוא מסכם בטווח הארוך, לא בהכרח הוא מסכם את הדברים הנכונים לנו. וזה דבר קריטי. ויותר מזה, כמו שאתם רואים ככה הגרסה של הפרו, ויותר מזה, זה מעבר לזה, כי אני לא יודע מתי הוא מסכם את הדברים, אני לא יודע מתי הוא יודע אם סיימנו את הסשן להיום, כי הוא מבחינתו זה שיחה אחת ארוכה. הוא לא יודע שאנחנו מדברים עכשיו שבוע, חודש, חודשיים, 3, הוא לא יודע את זה. אז על סמך מה הוא מבין את זה? וגם, אם עכשיו אתם אחרי חודש בטיפול, וזה פלוס מינוס היה טיפול שדרך אגב רק 5 קילו דרכו. ושמתי לב שאחרי זה הוא התחיל להשתנות. דברים שהוא אמר אל תעשה, היום הוא אומר תעשה. וחשבתי זה בגלל דברים שאולי לקחים שהוא הבין, אבל לא, זה בגלל דברים שהוא סיכם. ועכשיו אני אסביר מה הכוונתי. בואו נעבור לדבר האמיתי, טרמינל. שימו לב, אני בכוונה השארתי את דברים מהפרויקט הקודם שלי. יש לי פה 5 פרויקטים, 5 מערכת LLM, מערכת AI, שאני מדבר במקביל על אותו פרויקט אחד. זאת אומרת שאם עכשיו, בואו נפתח פרויקט חדש. בואו נפתח פרויקט חדש שנעשה לו פסיכולוג, אוקיי? הנה, אתם רואים, עכשיו הוא סתם כתב לי פה דבר כזה שזה לא באמת יעזור לי או מועיל, אבל זה גם בגלל הפרומפט שלי וזה לא בגלל בעיה בו, אבל הבעיה היא זה בטווח הארוך איך אני יודע לעבוד איתו. אז בואו עכשיו נקים תיקייה, נקים פרויקט לאותו מה שקשור, ואתם תראו שעכשיו כרגע אנחנו לא מדברים על תוכנה. אז דרך אגב, את הטרמינל הזה, מה שאתם רואים מצד שמאל, אל תיבהלו. יש את זה גם בלינוקס, גם במייקרוסופט, וגם גם בלינוקס, גם בווינדוס וגם במק. אז אל תיבהלו, אני כרגע עובד על סביבת ווינדוס, על WSL, שם בעצם כל הפרויקטים שלי. ועכשיו נפתח פרויקט חדש לחלוטין. אז תראו, בואו אפילו נפתח לו תיקייה, אני אקרא לה פסיכולוג, זאת אומרת, MKD, פסיכולוג. אתם יודעים מה? אני אקרא לה פסיכולוג. פסיכולוג. אתם רואים, העברית היא הפוכה. אבל שוב, זה לא משהו שאמור להדאיג אותנו. בואו, טוב, הקמנו את התיקייה, בואו ניכנס אליה. פסיכולוג. יפה, אנחנו עכשיו בתוך התיקייה, כמו שאתם יכולים לראות. ועכשיו, אני רוצה לכתוב דברים בתוך התיקייה הזאת. מה אנחנו בעצם עכשיו רוצים לעשות? בואו נפתח את, זה כבר נפתח לנו פה, את קודקס, זה ה-CLI של OpenAI, זאת אומרת, אני על אותו משתמש שיש לי ב-ChatGPT, דרך אגב, גם אם אתם המנוי של $20 בחודש, אתם עדיין יכולים לעבוד בטרמינל. בסדר, בגלל שזה פעם ראשונה שלו לתיקייה הזאת, הוא שואל אם זה בטוח לעבוד בתיקייה הזאת, ואני אומר לו כן, אופה, וככה נראה בעצם טרמינל. גדולת הכותרת של הטרמינל, קודם כל, זה הדבר הזה, ולמה זה סופר קריטי. אני יכול לדעת כמה קונטקסט יש לו פה, כמה עבדתי איתו, עד מה המצב הנוחות שלו. אם אתם ב$20 או אפילו בחינם, שימו לב שאם אתם עובדים המון איתו, המון בצורה קריטית, סיכומים, עניינים, אפילו כותבים ספר איתו, מתישהו קשה לו, מתישהו מתייאש. ראיתם את הסרטון שלי של LLM לוקאלי? אם לא, תראו עכשיו. תראו עד כמה מעברים שלי עובדים ברגע שה-LLM במחשב שלי. הוא מתאמץ חזק. ופה אנחנו יכולים לדעת עליו, קודם כל, כמה נשאר לי במנוי שלי בכלל.
איך המנוי שלי עובד. אז קודם כל אנחנו יודעים, יש לי פה 100% left. יעני, דניאל, תעשה מה שאתה רוצה, איך שאתה רוצה, כמה שאתה רוצה. יש לי פה מלא מקום. אני יכול לדעת כמה טוקנים יש לי בשיחה אחת, 272. זאת אומרת, אם יש לי משימה גדולה, סוחר, אני יודע שהמקסימום שיש לי זה 250,000 טוקנים. אז אני יכול לעבוד איתו בצורה הזאת, בצורה חלקה, בצורה חד פעמית, ופעם אחת שיעבוד בשיחה אחת ללא שום סיכום, שידע בדיוק מה שצריך, הרמת פה דיוק בצורה משוגעת, כמו שאתם יכולים להבין. ואני מקווה מאוד שאתם איתי בהיבט הזה, כי זה סופר קריטי. אני יכול פה לייצר סוכנים. תראו את האישורים שאני יכול לעשות. אני יכול לשאול לו שאלה, והוא רק יכול לפי הנתונים האלה שאני נותן לו, לפי הנתונים האלה שאני נותן לו, והוא לפי זה הוא נותן לי את התשובה שלי. אני יכול גם לבקש ממנו שתשנה לי את הדברים האלה, ואני יכול לעשות שאפילו לכתוב פקודות בשבילי, ואני אסביר את זה בנושא. אם המילה כרגע פקודות היא לא רלוונטית לנו לעכשיו, היא יותר רלוונטית לי בתכנתים, ואני אסביר את זה בהמשך. אבל אם אתה עכשיו, בוא נגיד, סתם בן אדם שרוצה לכתוב ספר, או רוצה לרדת במשקל, ואתה רוצה ש-AI יהיה בצורה הכי מדויקת איתך, בשביל זה התכנסנו לפה, ואני רוצה לסבך יותר מדי, זה כרגע לא בהכרח למתכנתים מה שקורה פה. אז ונגיד אני רוצה עכשיו לעשות, וכמו שאמרנו, פתחנו תיקייה בשם פסיכולוג. אז קודם כל אני יודע שיש לי פה 100% קונטקסט. זאת אומרת שאם אני עכשיו מתכתב איתו בצורה הרבה, זאת אומרת בואו קצת נוריד אותו אחוזים. קודם כל אני כותב לו תענה לי באנגלית. אין בעיה לכתוב לו בעברית, הוא מבין עברית, זה כמו לדבר עם ChatGPT רגיל, פשוט הבעיה היא פה ב-UI. אז אני אומר לו תענה לי קודם כל באנגלית, נכון שזה לא ברור לאף אחד. אני אומר לו תסכם לי את כל החומר הפסיכולוגית לירידת במשקל המודרנית שבאמת עובדת. עכשיו, אל תתרגשו, יש פה הרבה תוכנות שאתם יכולים לדבר וזה יכתוב כבר בשבילכם ואתם לא באמת צריכים להבין מה אתם רואים. אני עושה בהדפסה חינמית, אני פשוט נכנס לטרנסלייט גוגל ואני נכנס פה למיקרופון ואני בעצם אומר לו מה אני רוצה להגיד. הוא יכול גם לתרגם לי לאנגלית ואני פשוט כותב את זה שם והוא יבין אותי. בואו עכשיו נעשה למשל תרגול, כי הוא עדיין רשום פה 100%, אני רואה שלא הזזתי לו בכלל. השיחה הזאת עכשיו היא אך ורק בשביל להוריד במשקל. אני כרגע שוקל 120 קילו, אני בן אדם מבוגר, 134, אבא לשתיים, בקושי שעות שינה, עובד בעיקר מול מחשב 12 שעות ביום. תסכם לי את הספר האחרון שיצא להוריד במשקל בצורה פסיכולוגית, איך לדבר מול בן אדם שרוצה לרדת במשקל, תיקח משם את כל הידע הרלוונטי לעכשיו, תפתח קובץ MD ועליו תכתוב את כל הסיכום שאנחנו מדברים עליו. ועכשיו זה קריטי. ואני אסביר למה זה קריטי מה שעכשיו אמרתי לו. אמרתי לו תפתח קובץ MD. קודם כל כשהוא פותח קובץ MD, כשהוא פותח קובץ כלשהו, הוא אשכרה פותח לי קובץ בתוך מחשב שלי. והוא עכשיו יכול להיכנס לאותו קובץ הזה, שהקובץ הזה בחיים לא השתנה ולא משנה איך וכמה קונטקסט יש לנו בשיחה, הקובץ הזה לא משתנה. ואז על סמך אותו קובץ הוא תמיד יכול לדבר איתי. זאת אומרת, אני עכשיו יכול לפתוח עוד חלון ולפתוח את זה לאותה תיקייה של פסיכולוג. פסיכולוג. יפה. בואו נפתח עוד פעם את קודקס. למרות שכבר הורדנו אותו, אני פשוט אכתוב קודקס. מה יפה פה? מה יפה פה? אני בעצם מקבל... הוא עדיין על 100%, מה זה? אתה גדול מדי, ChatGPT דוס. אבל המטרה היא שזה יורד ויורד ויורד. יש לי פרומפטים, בפרומפט אחד אני לפעמים יכול לבזבז לו 30-40% בפרומפט אחד, בעבודה אחת קשה שאני פשוט נותן לו, וזה חופשי רץ. מצחיק אותי שעכשיו זה אפילו לא הורדנו באחוז. אבל הנה, אנחנו רואים שהוא פתח, הוא בעצם weight loss psychology summarize, הוא סיכם בעצם את השיחה, ואז אני עכשיו יכול לשאול ChatGPT שלי, עוד מוח, בוא נקרא לזה עוד פסיכולוג, שיכול להגיד לו עכשיו, בוא ניכנס, תן לי אותה ביקורת, ותן לי שדרוגים ושיפורים על אותו קובץ weight loss psychology summarize, ותגיד לי מה דעתך עליו. הוא בעצם עכשיו נכנס לאותו קובץ שחברנו משמאל פה כתב, הנה, הוא נכנס אליו, אתם רואים, וזה קובץ, זה שיחה אחרת לגמרי, יש פה 100% קונטקסט שבכלל שונה. יש לי כבר שתי אנשים, שתי מוחות שמדברים על אותו פסיכולוג שאנחנו בעצם, אותה תיקייה שהכנסנו אליו. אז אני בעצם יכול לקחת 5-6 סוכנים, או במילים יפות פסיכולוגים, 5-6 כאלה, שיחפשו ברחבי האינטרנט, 5 במקביל, תראו כמה זמן אני חוסך פה. 5 במקביל, שיבדקו ויראו, הנה עכשיו נותנים פה את ה-everything, one things. ואחרי זה אני יכול לפתוח עוד שיחה
השיחה הזאת היא אך ורק לקונטקסט שלי בלבד, והוא יסכם את הכל, ויש לי פה כמה מוחות שיכולים בעצם לעבוד על הדבר הזה. אני אפילו יכול לקחת את ג'ימיני, אני יכול את קלאוד קוד, ולפתוח על אותו תיקייה, זאת אומרת, לא שיש לי רק כמה מוחות, אלא יש לי גם כמה סוגי מוחות אחרים, שלוקחים את הקונטקסט בצורה שונה, לאותה בעיה שיש לי. זאת אומרת, זה מה שיפה פה. תראו את הפרויקטים הקודמים שיש לי, זה בכלל קודקס. הנה, יש פה 50% קונטקסט לב. בואו נראה כמה סתם, הנה יש פה 54% קונטקסט לב. 68% קונטקסט, כל זה פה קודקס, וזה, שימו לב, ה-UI פה קצת שונה. גם איזה שיש פה SQL, זה רק אומר שהוא מחובר פשוט לממסד נתונים שלי. פה הוא לא אומר כמה קונטקסט נשאר, אבל כשנשאר קצת, אז הוא מסביר, בקלאוד קוד הוא עובד קצת שונה. אבל אני יכול גם בעצם להפעיל פה את קלאוד קוד, ואת קודקס, ואת ג'ימני, ואת גרוק, באותה תיקייה, ולשנות אצלי דברים במחשב. זאת אומרת, זה דברים שאנחנו לא יכולים לעשות ב-OpenAI, זה דברים שאנחנו לא יכולים לעשות ב-ChatGPT רגיל. הוא לא יכול לעשות לי את זה, גם אם אני רוצה, אין לו את האופציה הזאת. אני לא יכול להיות עקבי כמו שאני רוצה. אז אם יש לך מטרה גדולה ואתה לא מתכנן, נניח אתה רוצה לכתוב ספר גדול, אתה לא יכול לכתוב ספר גדול עם זה, הוא לא יזכור מה אתה רוצה. זאת אומרת, כתבת עכשיו נגיד פרק א', אם פרק ב' קשור לפרק א', הוא לא בהכרח יזכור, הוא יכול לעשות סיכום, אבל לא בהכרח הסיכום זה אותו סיכום שאתה רוצה, וגרוע מכל, אתה בכלל לא רואה את הסיכום, אתה לא יודע מה הוא סיכם. ChatGPT הוא קצת בעייתי, כי הוא חושב שהוא יודע. יש פה בעצם קונטקסט מסכם מאוד מאוד גדול, קלאוד קוד אומר לך בפירוש, לא יכול. אם אני נותן הרבה מסמכים לקלאוד קוד, הוא כבר אומר לי, זה כבד עליי. כבר נוח לדבר איתו. ChatGPT, אני אחר נותן לו 1,000 מסמכים, הוא יגיד לי שום דבר לא כבד עליי. אבל אני לא יודע איזה מסמך הוא כן לקח ואיזה לא לקח. וזה מה שאני תסגור את הכותרת. כשאני עובד עם טרמינל, אני יודע 100% מה הוא לקח, מה לא הוא לקח. ודרך אגב, תראו, אני אפילו אביא לכם דוגמה חיה, למה חשוב להבין את הקונטקסט. אני ביקשתי מלובבל שיבנה לי מערכת CRM לאחד מהפרויקטים שלי, בסדר? הוא בנה לי, מצא יפה, הוא מראה לי שיש פה הרבה זיופים ש-ChatGPT עשה, סבבה? ו-Cloud Code עשה, מצא פה זיופים, מצא פה זה, הכל טוב יפה, זה כן צריך API עם מטה, אבל בסדר, לא משנה. אבל הוא כן מצא פה דברים ש-ChatGPT ו-Cloud Code עשו בצורה לא טובה, הוא מצא את הבעיה. פתר אותה. אני עדיין לא בדקתי אם הוא פתר אותה, אבל נניח שהוא פתר אותה. ואז אמרתי לו, מעולה, תודה רבה, עשיתי פיקס ארור, מעולה. מה ה-URL שעליי להיכנס ל-CRM? הוא ענה לי שאלה אחרת לגמרי. זאת אומרת, כמובן שאני לא הייתי מספיק ספציפית, אני צריך להגיד לו מה ה-URL שאותו אנחנו מדברים עליו. הוא כתב לי את זה, כתב לי זה, כתב לי זה, כמו שאתם אומרים, אני גם לא משתמש בו כמעט. יש לי פה חודש אחרי חודש אחרי חודש. אני עושה אותו בעיקר בשביל סרטונים שלי, אבל אני כמעט ולא משתמש בו. אבל איתו קצת התחלתי את האמירה, קצת התחלתי להשתעשע, להבין קצת איך הוא עובד, אבל הבנתי שהוא קצת לא בשבילי, אבל זה כבר סרטון אחר. והוא נתן לי פשוט מלא URLים, הוא לא נתן לי את ה-URL של ה-CRM. למה? קודם כל כי לא הייתי ספציפית איתו ולא ביקשתי ספציפית ל-CRM, אבל אם אנחנו מדברים על CRM, הנחתי, וזה היה עוד אחורה, שהייתי לכתוב לי של CRM. אבל מפה אתם מבינים עד כמה הקונטקסט חשוב, זאת אומרת, יכול לשאול את AI שאלה, ואם הוא לא, זה אצלו במערכת, אפילו שזה היה כמה הודעות אחורה והוא לא סיכם את זה, אין לו באמת תשובה לתת לו. זאת אומרת, אז מה, אז כל פעם אני אתן לו פרומט רציני, הרי זה לא יכול להיות בשיחה פסיכולוגית, אתם מסכימים איתי. לכן בגלל זה חשוב הדבר הזה. אז חברים, אז קודם כל תודה רבה שהגעתם עד לפה. אני מקווה מאוד שנתתי לכם מלא ערך, ולמדתם פה קצת על CLI, ואני מקווה מאוד שאולי גיליתם גישה חדשה לעבוד עם AI. אז אני הייתי דניאל, אני אשמח מאוד שתעקבו אחריי, תעשו לייק, זה יעזור לי, זה יעזור לכם, ואני מקווה מאוד שנתתי לכם ערך, ואתם תראו עוד סרטונים כאלה בהמשך.